נעבור ממוזיקה לסטנדאפ. יש לנו כאן סטנדאפיסט מקצוען, אלכס גרינשטיין. מה אני אגיד לכם, גיבורים גדולים עזבו אותי לבד. מזכיר לי את הסיפור במוסקבה, הולכים 3 יהודים שלובטים כאלה, ומולם באים 2 חוליגנים שיכורים. אחד מהיהודים אומר לשני, שמע, צריך לברוח. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, עם 2 אנחנו לבד. וכמו שאתם רואים, מתגלגל ערב, וכשהתחלנו לתכנן אותו, היו כל מיני רעיונות, לעשות אורולוגים עם בנים, עם ילדים. בסוף מריו סופר הביא את זה לידי סיום, כפיים בבקשה. אז עלה הרעיון שאני ככה קצת אעמוד ויספר לכם חוויות מהחיים, מאורולוגיה וכו'. אמרתי, טוב, זה רעיון, אבל איך עושים אותו? כי אתם יודעים, בסטנדאפ יש כל מיני ז'אנרים, כל מיני סגנונות. אחד מהם למשל הוא הכי נמוך, הוא הז'אנר המקומי. ואז הסטנדאפיסט ככה לוקח את המיקרופון, ניגש לקצה הבמה, מוריד את הכל באוקטב, אומר ערב טוב, שלום, אני רואה כנס רופאים, כולם אורולוגים, באמת יפה. יש מישהו פה מבת-ים? אף אחד, בטח. איזה אורולוג יגור בעיר שראשי התיבות שלה זה בואו תראו יש מכות. יום אחד אני יושב בכניסה לבת-ים. אתם יודעים, המצבה שם, שדרות העצמאות, מחכה משהו שם למרב במרכז הרפואי, אני רואה יושבות 2 סבתות. אחת מוציאה תמונה, אומרת, תראי, הנכד שלי בן 6 חודשים כבר יושב. אומרת לה השנייה, למה? על מה תפסו אותו? ואז אני יוצא ממרב, באמת, 9 בערב, חושך, ניגש אליי שוטר, תופס אותי ביד. הוא אומר לי, בוא איתי עכשיו, תלווה אותי לתחנת המשטרה. אני אומר, למה? מה עשיתי? הוא אומר, כלום, אבל זה בת ים, אני מפחד ללכת לבד. אז זה הז'אנר המקומי. הז'אנר השני, הקלאסי, כמובן הדתי. אנחנו תמיד אוהבים לצחוק על אחרים, על השונה, על העדות. ופה פגשתי את חבר שלי, דוקטור זאדה פרסקי, רופא שיניים, חבר מהלימודים. הוא אומר לי, אתה יודע מי העדה הכי חכמה בעולם? הוא אומר לי, התימנים. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, הם שכנעו את כל העולם שהפרסים יותר קמצנים מהם. אני אומר, תן לי דוגמה, הוא אומר, בבקשה. מתארח אצלי יחי התימני, אני שואל אותו, תשתה תה? הוא אומר, בשמחה. הוא אומר לי, אני שואל אותו כמה סוכר, הוא אומר לי 6 כפיות. אני הרגשתי דקירה בלב. הוא אומר לו, למה 6 יחי? הוא אומר ככה, תראה, בעצם אני אוהב עם 1.5 כפית. כשאני מתארח, אני לוקח 6, מה אכפת לי? הסוכר לא שלי. אבל בעצם אני בבית חוסך, שותה בכלל בלי סוכר מר. טוב, אומר זאדה, הכנתי לו תה. יחי לוקח שלוק, אומר, מה זה? זה תה מר לגמרי, אין סוכר. אמרתי לו, אין דבר, תרגיש בבית. ואז הוא עוד מספר לי מהקליניקה, נכנסת אליו פציינטית, לא משנה מאיזה עדה מהקווקז, פותחת את הפה, מערכת שיני זהב. לסת עליונה, לסת תחתונה, שואל אותה דוקטור זאדה, אומר לה, תראה גברת, אבל אין לי מה לעשות פה, הכל שיני זהב. היא אומרת, לא חשוב, רק תתקין אזעקה. ואז הוא מספר, נכנסה אליו בז'ז'ינה. אתם יודעים, רופא אמפתי, רופא שיניים. הוא אומר, גברת בז'ז'ינה, אני באמת הצטערתי לשמוע, ראיתי בעיתון שבעלך נפטר. היא אומרת, לא מדויק. הוא מת, אני נפטרתי. אבל באמת, הסגנון שכולנו מכירים, כי כולנו שם, זה הסגנון של המשפחה. מדברים על המשפחה, על הילדים. אני חושב שקטור זה הוא זה שמוביל את זה. ואני רוצה לספר לכם על הבן שלי, אם כך. בן שלי, סטודנט לרפואה בירושלים. לאור ההצלחות שלהם איתנו, הם מנסים לעשות מהם גם בני אדם. יש להם סדנה על מוות. איך מודיעים מוות, איך זה. והמנחה שואל, מי יכול לתת לנו דוגמה למוות שקט, כמעט נעים כזה, פיספול, שקט? הבן שלי. אומר, מה אומר שכן שלי? אומר, תן דוגמה. אומר, נרדם ומת. יפה מאוד. אתה יכול לתת לנו דוגמה הפוכה, למוות רועש, אלים, קשה? הוא אומר, כן, מה? קשור לשכן שלי, מה? הוא אומר, 3 החברים שהיו איתו באוטו כשהוא נרדם על ההגה. אבל כמובן, מי שמוביל את הז'אנר המשפחתי זה, זאת האישה. ובאמת, כשאני התחתנתי לפני המון שנים, 30 שנה, אני כבר זוכר, הבנתי שאנחנו מקימים בעצם ממשלה, סוג של קואליציה. היא לקחה לעצמה את התיקים החשובים.
למשל תיק החינוך, נכון. היא קובעת איפה הילדים לומדים, איזה חוגים הם הולכים, מתי, כמה פעמים בשבוע. תיק החוץ, היא קובעת לאן נוסעים, מתי לחופש, מתי לחברים וכו'. תיק הביטחון, האם יהיו סורגים בבית, איזה דלת רב בריח. ותיק האוצר כמובן, לאן יוצא הכסף, כמה משכנתא וכו'. אני קיבלתי שני תיקים. אחד תיק הבריאות, נו בסדר, אני רופא. מאז התפקיד שלי ללכת לסופר פארם לקנות שמפו וסבונים. תיק שלי, איכות הסביבה. מה זה אני מוריד את הזבל ומנקה את הבית. באמת, אבל אם כבר מדברים על תקציב, אתם יודעים, יום אחד צלצלו לי מהבנק, אומרים לי, שמע, גנבו את הוויזה של אשתך. אז מה? אבל אנחנו רוצים לעצור את זה. אמרתי, חס ושלום, הגנב מבזבז פחות ממנה. אבל ככה זה עזר לי, כי הבנתי אז שאשתי מנהלת חיים כפולים. את החיים שלה ואת החיים שלי. אבל באמת, הסוד, אני חושב, לחיי נישואים מאושרים, זה סקס, יחסי מין. ובאמת, אחרי 33 שנה שאנחנו יחד, הגענו להתאמה מושלמת. אני לא יכול, היא אף פעם לא רוצה. אז איזה ערב אני כבר אומר, חבר'ה, אתם יודעים מה? היום יהיה אקשן. אז ככה לחמם ולאחר. אני אומר לה, אשתי, אין לך מושג כמה אני מת עליי. היא אומרת, יש לי. כל פעם כשאתה עולה עליי זה כמו עם מת. אתה חושב שוויתרתי? לא ויתרתי. ובלילה אני מתאמץ, אביזרים, מביא ביצועים וזה. בבוקר היא שואלת אותי, תגיד לי, אתה המשכת עוד הרבה זמן אחרי שאני נרדמתי? אמרתי, חבר'ה, לא יכול להיות לילה אחר כך, אני עוד יותר משתדל. מביא אביזרים. על זה, אני אומר, תגידי איזה מילה טובה שעל כל המאמץ שלי. היא אומרת, באמת, מכל החברים שלך אתה משתדל הכי הרבה. הלכתי לעורך דין, אמרתי, תשמע, יש לי הרגשה שאשתי רוצה להרוג אותי והיא מרעילה אותי. שואל אותי למה? אבל אני יודע, האוכל תפל, כל דבר יש לו טעם של מתכת, המים עכורים, טעם של כספית. אני לא יכול לשתות את זה. אז הוא אומר לי, אז מה אתה רוצה ממני? אני אומר לו, תזמין אותה לשיחה. תסביר לה כמה שנים מקבלים על הריגה, כמה שנים בצוהר יושבים על רצח, אולי תשתכנע. הוא אומר, אתה יודע מה, ננסה. אני חוזר אחרי שבוע, אני אומר לו, נו מה אתה אומר? הוא אומר, אל תשעה. ישבתי איתה 5 ימים, 8 שעות כל יום. אני אומר, ומה אתה אומר? הוא אומר, אני במקומך הייתי שותה את הרעל. אבל באמת, אז אמרתי לו, אתה יודע מה? אני לא יכול להמשיך כך. אני רוצה להגיש נגדה בג"ץ. הוא אומר לי, אתה לא יכול. אני לא למה. בג"ץ זה רק נגד גוף ציבורי. אמרתי, על זה. אז בקיצור, מה אני רוצה להגיד לכם? אני פשוט החלטתי, נעזוב את הסגנונות, את הז'אנרים. אני אספר לכם פשוט מה עובר עליי במרפאה, במכבי, אתם יודעים, יש לי מרפאה. אז אתם יודעים, אני יוצא ב4:30, אני צריך להיות במרפאה, זה קורה לכולנו, אני מגיע עם הלשון בחוץ, איחרתי, לא יצאתי בזמן מהמחלקה, מעצקין הבוס שלי, אתם יודעים, לא פשוט, אני מגיע. טוב, נכנס, פותח את המחשב, מה ההודעה שאנחנו הכי אוהבים? החלף סיסמה עכשיו. טוב, אני אומר, מה יכול להיות? פשוט שלי, אורולוגי, אני כותב, מי פניס. המחשב לא מתבלבל, כותב, הקש סיסמה שלי. בסדר, כותב, מי פניס. עונה המחשב, קצר מדי, תוסיף מספרים. עכשיו אני צריך עזרה מכם. תראו, אני כל פעם כשאני אגיד דפיקה בדלת, כולכם ביחד והדלת נפתחת. אז בואו נעשה ביחד חזרה, דפיקה בדלת, הדלת נפתחת. נכנס זוג. הוא בן 85, רואים עליו כל שנה. היא בת 80, רואים עליה כל יום. אומר לי, דוקטור, תשמע, בעצם הגענו אליך, שלח אותנו רופא אף אוזן וגרון. אמרו לו, זה עוד לא שמעתי, למה אף אוזן וגרון? הוא אומר, תראה, כל פעם כשאני מקיים יחסים, אני שומע שריקות כאלה באוזניים, בוז, בו, בו. אשתו אומרת, ומה רצית? עם כאלה ביצועים לשמוע מחיאות כפיים? אז אני אומר לו, תשמע, יש כדורים היום, סיאליס, המחירי זה, הוויאגרה, ירדו המחירים, תעשה ככה. אשתו אומרת, דוקטור, יש לכם פה מרפאת אחיות? אני אומר, כן, קומה מעליי, למה? באמת, אני צריכה זרקת טטנוס. למה, מה קרה? באמת, אם הוא יכניס לי את המכשיר החלוץ שלו, אני צריכה להיות מחוסנת.
ואז דפיקה בדלת, הדלת נפתחת, נכנס. אומר לי, דוקטור, אתה גם סקסולוג? אני אומר, כן. הוא אומר, יש לנו בעיה ביחסי מין. הוא אומר, במקום להסביר לך, אני אראה לך. אני לפני שמסתובב, הם על המיטה, הוא למעלה, היא למטה, מה אני אגיד לכם? אקט מיני לתפארת מדינת ישראל. אומר לי, מה אתה אומר? אני לא יודע, הכל בסדר. קצת מיהרת בסוף, אבל נראה רגיל. טוב, הלכו. שבוע אחרי זה דפיקה בדלת, הדלת נפתחת. אותו. מה עכשיו? הוא אומר, יש לנו עוד בעיה בתנוחה אחרת, אני לא מספיק לזוז, הם על המיטה. טוב, היא למעלה, הוא למטה, מה זה? גניחות, אורגזמות, נפלא. אומר, מה אתה אומר? טוב, תשמע, מה אני אגיד? תיזהר, כשהיא עולה יורדת, שלא יישבר וזה, אבל סך הכל אני לא רואה. טוב, שבוע אחרי זה, דפיקה בדלת, הדלת נפתחת אותו זו. אומר, אני כבר רוצה להראות לך, יש לנו בעיה בתנוחת דוגי. לא יודעים? תבואו אחרי הרב. אוקיי, עושים מה שעושים, אני אומר לו, בוא. יש פה משהו לא הגיוני, הכל אצלכם בסדר, מה הדבר הזה? הוא אומר, אני אגלה לך את האמת, דוקטור, האישה היא לא אשתי. הוא אומר, בסדר, מה קרה? הוא אומר, תראה, כשאנחנו רוצים לקיים יחסי מין, הולכים למלון, לוקחים מאיתנו 1,000 שקל. אצלך מעבירים כרטיס של הקופה. באמת, אבל החוויות והזיכרונות הכי הנעימים שיש לנו, זה מהפציינטים. דפיקה בדלת, הדלת נפתחת, נכנס בישו חמדשבי. איזה חולצה הוא לובש? שחורה. שחורה. גורמת זהב, זיפים סנטימטר. אין לו בישו. ככה באים לרופא, כזה זקן, אומר, דוקטור, בחיי התגלחתי לפני שעתיים. אומר, אז מה אתה רוצה? הוא אומר, תשמע, שמעתי מסתובבים כל מיני כדורים, ויאגרה, סיאליס, לויטרה, משהו, מה זה הכדורים האלה? אומר לו, זה חבל על הזמן. אתה לוקח כדור בערב, אתה יכול לקיים סקס 3 פעמים בלילה. הוא צוחק, אומר, דוקטור, כדור הרגעה חדש? ואז נכנס עוד בחור, אומר לי, דוקטור, שמעתי שאתה סקסון. הוא אומר, אני יש לי שאלה. עכשיו, הוא אומר, אני שמעתי שאם משתמשים בנוצה בזמן הסקס, זה עושה משהו. מה זה עושה? נהדר. זה נותן לך אזורים אירוטיים חדשים ואורגזמות חזקות, באמת טוב. הוא אומר, אם ככה אני אשתמש בכל התרנגולת. ואז דפיקה בדלת, הדלת נפתחת, עוד חולה. הוא אומר, דוקטור, שלום, ככה בן 60. הוא אומר לי, אני הולך לניתוח כריתת הרמונית רדיקלית. הוא אומר, טוב, שיהיה בהצלחה. מה השאלה? הוא אומר, שמעתי שאני צריך ללכת עם קטטר איזה 10 ימים. נכון, ככה מקובל. הוא אומר, דוקטור, יש לי שאלה, אפשר לקיים יחסי מין עם קטטר? אומרת לו, כן, אבל עם בת זוג הרבה יותר נעים. לוקח שנייה. ואז דפיקה בדלת, והדלת נפתחת. נכנס בחור צעיר, 35 ככה, הוא אומר לי, דוקטור, שלחו אותי אליך לבדיקה, יש לנו ילד בן 7, אנחנו מנסים הריון, לא הולך לנו, שלחו אותנו לבדיקת זרע. אמרתי, נכון, נותן לו את הקופסה הזאת מפלסטיק, אתם מכירים עם המכסה האדום הזה, אם לא תעשה ככה וככה, תלך למעבדה ותחזור. טוב, אחרי שבוע הוא חוזר, דפיקה בדלת, נכנס, אני רואה איפה התוצאות, הוא אומר, אין לי תוצאה. למה? הוא אומר, לא הצלחתי לעשות את הבדיקה. אני אומר, מה קרה? הוא אומר, ניסיתי ביד ימין, לא הצלחתי. ניסיתי ביד שמאל, לא הצלחתי. קראתי לאשתי, ניסתה ביד ימין, לא הצליחה. יד שמאל, לא הצליחה. ניסתה עם השיניים, לא הלך. הרטיבה עם הלשון, לא הצליחה. אומרת לו, מה עשית? חיכיתי שתלך לעבודה, למחרת הלכתי לשכנה. נו, אותו דבר. ניסתה ביד ימין וביד שמאל ועם השיניים, לא הלך שום דבר. מה עשית? אומר, קראתי לבן שלי. אני לא מתאפק, אני לא תגיד לי, אתה קורא לדבר כזה לבן שלך? הוא אומר, כן, בחיי דוקטור, אף אחד מאיתנו לא הצליח לפתוח את המכסה של הקופסה. זהו, אני עושה גם...